בסרטון הזה נלמד כיצד להחליף מאוורר בחלק האחורי של המחשב. תבדקו שהמחשב מנותק מחשמל כמובן, זה דבר ראשון. המאוורר מחוזק למחשב בעזרת 4 ברגים וכבל אחד. תפתחו את הברגים, תוציאו את המאוורר, ואז תנתקו את הכבל שהמאוורר מחובר אליו. זה כמו קליפס כזה. וברגע זה מאוורר כבר מחוץ למחשב. זה מאוורר שבדרך כלל עולה בחנות 20-30 שקלים. המאוורר הזה נוטה להרעיש מדי פעם או להתקלקל. עכשיו תיקחו את המאוורר החדש שקניתם, תרכיבו אותו באותה צורה כמו המאוורר הקודם שהיה מורכב. הכבל כמובן שיהיה כלפי מטה. תבריגו את 4 ברגים ותחזקו את המאוורר למחשב. זהו, המאוורר מותקן למחשב, הכבל כלפי מטה. מה שנשאר זה רק לחבר את הכבל אל הקליפס שניתקנו מקודם. זהו, וברגע זה סיימנו את התקנת המאוורר. תחברו בחזרה את החשמל למחשב, וזה המדריך כיצד להחליף מאוורר במחשב האישי שלכם.